קרה שמישהו ראה אותי, כתב לי, מפקדת, מה קורה, אפשר להתחיל איתך? חסמתי אותו. אני התגייסתי ביולי 15, גיוס קיץ, גיוס של פקידות בעיקר, אלה שבסוף מנגישות קפה. התגייסתי בפברואר 1987. אני התגייסתי למגל, לקורס של המפקדות. את עושה את הטירונות, תוך כדי לומדת את כל מה שהמפקדים שלך עושים, כי עוד חודש את עושה את כל הדברים האלה בעצמך. בסיס חוות השומר זה בית, אתה חווה שם דברים שאתה לא מדמיין, שאתה תחווה. במסדר בוקר היינו צריכים להוריד את היריות של האוהל, ואתה מוריד את היריה, וכל הטל מכל הלילה נשפך עליך. אין אוהלים, אומרים לנו, השתדרקתם, יש לכם צריפים, אבל אין שם באמת חלונות ואין דלתות. תורנות קיץ מזיעים, ועם המדים של צהל, זה ממש לא נעים, הכל מגרד והכל לא. בקיץ זה יכול להגיע גם ל-40 מעלות. ריח של זיעה, כאילו אי אפשר לנשום. באמת, כבשן, כאילו אתה מזיע בכל משהו שהוא מפגע של הגוף שלך, ובחורף מינוס מעלות, חרמוניות בעמדות שמירה, אין אמצע. כאילו הסבל הוא תמידי, או שמש או כן, גשם. זה כן. האופציות, כאילו, זה אין לא. הרבה מעבר. היה קר, היה רטוב, ולהיכנס בסוף יום טירונות לתוך המקלחת, הקרה, כי זה מה שהיה שם, זה היה סיוט. הייתי יושבת עם הקומטה של הסמלת בתוך המשרדים, ומייבשת אותה עם הפוחם, ככה, כדי לא לצאת עם קומטה זכותה על הראש. פוחם זה מפזר חום. מפזר חום, ככה קוראים לזה. כזה הוא. צודקת, זה שם מקצועי. פוחם. עושה פוחם. אם היית צריך משהו, היה צריך לבקש להסתדר. כשבמפקד אפשר להסתדר. כזה. כל פעם שהיינו צריכים לעמוד ולא לזוז, והיה עובר את הדבור הזה, בז, בז. לא יכולתי כאילו לעמוד בשקט, כזה. יש את כל העניין של נדלים ואקרבוטים, וזה דברים שאתה בחיים לא פוגש, אין, זה פשוט היה נורא. אם ראיתם פעם מה זה אקרבוט, זה כזה שילוב של הכביש והקרב, וזה כזה דבר צהוב מגעיל, וזה הוא מקפץ גם, לא תגיד שאתה יכול להשתלט עליו, וזה פעם עמדתי בחטא מול המון המון חיילים, ועושה לי, מפקד, שם מפקד, כזה, כן, יש לך ג'וק בשיער, אמרתי לה, יאללה, תוציאי מהר, באו שלוש בנות, טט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 
נכנס לי זבוב לאוזן. עכשיו הוא נכנס לתוך, החיילים מאבדים את זה כבר, כולם על הרצפה, המפקדות גם בצד, כאילו, אין אותם. אני לא יכולה להיות במיטה למעלה, אני לא מצליחה לטפס, יש לי שרות במקלחת, האוכל פה לא טעים לי, אני לא יכולה לאכול מהכלים פה כי זה מלוכלך. פטורים שלא חשבת שתראה, היו לי כמה עם פטור משמש. לי היה פטור שמש. המפקדים לא שמעו על זה בחיים, על פטור שמש. אם את לימד זה פטור שמש, חושב שאני מציעה, אני מציעה, כן, כי אני יכולה לסרב בשמש. קרקורי בטן מטורפים בבוקר, צריך כאילו מסדר בוקר, אז זה מלא תיזוזים ועוד לא אכלת כלום. ארוחת ערב בחמש וחצי ועד שש בבוקר, אין אוכל. שניצל א' באמצע שבוע. שניצל א' באמצע שבוע. מי שמע על זה? נכון. מי שמע על זה? זה מטורף. זה השניצל חתולים, זה ספוג, זה לא קריספי. שניצל א', זה כזה שמכינים אמיתי, כאילו, בשמן, דופקים לך את השניצל, כאילו השקיעו בך, הכינו לך אוכל. כולי בכלל באתי מאילת עם מזוודה, חושילינג, כאילו, באתי עם מזוודה, אמרו לי, מה שאתה עשה לחול? בדור שלנו לא היו מזוודות, לנו היה קידבג. צהלי, ירוק, מלא פדים. מלא פדים, כפכפים למקלחת, יואו, כפכפים למקלחת, את חייבת מגיל שם רצח. כפכפים. כפכפים זה מאסט, אין דבר כזה. אם את תדרכי רק עם העזרת שלך, הדורכת זהו, הלך עלייך. גם אם תביא נעלי מדוזה, אין בעיה, תביא נעלי מדוזה. הרגע הזה של השעון מעורר בבוקר זה הרגע הכי, הכי קשה, רבע לחמש בבוקר, עד עכשיו אני גם זוכרת את השעון מעורר, זה עושה לי סיוטים, אני אשמע אותו עוד פעם בחיים שלי, אלוהים ישמור. אתה מתעורר בחושך, אתה בדרך לחץ שלא תעמוד. אתה הולך לעמוד מול החיילים בחמש ורבע בבוקר, והם לא יהיו שם לפגוש אותך, כי הם ישנים. זה קשה, זה שובר. אתה קם בבוקר ואתה אימא, אבא, פסיכולוג, רופא, מאמן כושר. פעם אחת באתי לסמלת ואמרתי לה, הקשב הסמלת, הפקרתי מימייה. התבדיתי ששכחתי את המימייה איפשהו. יש דמות, כאילו, יש קבלת הסמלת, היא מגיעה עם הקומטה המשוחה שלה לימין, כאילו משהו. בבסיס, כן. זה כאילו אירוע. מה נראה לך שאתה עושה? מה נראה לך? יש לנו פייבוריטים, אחר כך אנחנו יושבות ומרחלות עליהם. זה אמר ככה וזה היה מצחיק, אבל הייתי צריכה לשמור פרצוף רציני, ואז הענשתי אותו אפילו שזה היה קורה. מצאתי תמונה שלך מחייכת באינסטגרם. אני בן אדם!
מה חשבת שאני פסל? בטח שאני אצחק. אם אתה צוחק, גם אני אצחק לפעמים. יש את החיילים שמתחילים איתך. יצא לי להתקל בחיילים שלי אחרי שהייתי מפקדת. יש גם סיפורים, לא אצלי, של חיילים ומפקדים בדיעבד שנפגשו והכירו. היה לי אפילו מערכת יחסים. יש חיילים שנראים טוב, אבל לא... אני הייתי מאוד נגד העניין הזה. הסיכום של הטירונות שלי זה מפחיד, אבל מעניין ומרגש. בסוף אין חייל שלא בא ואמר, המפקדת תודה, אני מעריך אותך, ועשית בשבילי המון. זו חוויה חד פעמית, עד כמה שזה קשה, זה שווה את זה, את מעריכה כל כך את המיטה שלך בבית. לא ידענו למה אנחנו נכנסות, אבל once הבנו, פשוט בחרנו להמשיך את זה. אתה מתאהב בסדר. בבחירה מלאה. אין מצב שהייתי עושה את זה עוד פעם, אין מצב. באתי, עשיתי, הלכתי.